היי אנשים, מה קורה? היום אני אעשה לכם ביקורת די מצולמת כזה עם מצלמה פשוט, ולא משהו שהוא בעצם מוקלט כרגיל. אני עושה משהו גם די פריסטיילי. היום הביקורת היא על קליסטו פרוטוקול, ובגלל שאני סטודנט ואין לי הרבה זמן עכשיו, אתם יודעים שאני אמרתי לכם שאני כן אעשה ביקורת, אבל אני לא אעשה משהו שהוא מאוד מורכב. אז אני אתחיל מזה שאני אגיד שקליסטו פרוטוקול הוא לא משחק רע. סבבה, אני אגיד את זה ככה לפני כל הפתיח, כי הרבה אנשים חושבים שאני חושב שהמשחק הזה רע, נטו כי לא שיחקתי אותו בלייב או עשיתי משהו כזה. לא, הוא פשוט הוא לא מה שאני ציפיתי. תודה רבה ליד לי יונייטד על העותק לסיקור, כמובן אין עליכם, כרגיל מביאים לי משחקים שאני רוצה לשחק ורוצה לנסות ונותנים לי אותם בעצם לביקורת. מה שאני רוצה להגיד זה שאני אתחיל מזה שהמשחק מבחינת עלילה הוא בינוני מאוד מאוד מאוד, והוא מרגיש כמו עוד סיפור על איזה מישהו שהתגלגל מצבו ונהיה נורא, והוא הגיע לאיזשהו כלא ובעצם על כוכב, ויש שם את כל הזומבים אקס מוטציות האלה, שזה באמת כאילו פשוט לא יודע, הם עשו את זה מאוד מוזר ומאוד כאילו, אני אגיד לכם מה מרגיש, שהעלילה היא לא היא לא צד חזק בכלל שבדד ספייס, אני תמיד משווה אותו לדד ספייס, כי כאילו זה כביכול אמור להיות סוג של מראה לדד ספייס, היא הרבה יותר טובה. ועכשיו גם שיצא דד ספייס אחד, ואתה רואה את הרימק מצליח בצורה מאוד קיצונית לעומת הקליסטו פרוטוקול, אז אתם בעצם מבינים כאילו שקליסטו פרוטוקול באמת ההצלחה שאף אחד בסוף לא ראה. ואני אגיד עוד משהו שהוא מעניין, זה שאם אנחנו מדברים על העלילה, אז מבחינתי העלילה היא גם חלק מההורור שאמור להיות שם, זה האימה, ואין האימה, אין האימה, המשחק לא מפחיד. אומנם האווירה אפלה כזאת וכל מיני צילים של זומבים ודברים רצים ברקע וכל מיני זה, אבל זה יותר ג'אמפ סקרז, זה פחות אימה שאתה נחרד ואתה נכנס למקומות ואתה אומר וואו, לא בא לי להיכנס לפה. אז זה ההבדל המאוד קיצוני בין זה לדד ספייס. קומבט עם הגנה מאוד מאוד בסיסית ומאוד מאוד לדעתי לא טובה, כאילו אתה מגן עם הסטיק וזז החוצה, זז אחורה, וכאילו ואני עברתי את זה על הרד וזה הרגיש לי יותר מדי שובר שלטים, אני אקרא לזה, כאילו לא יודע, זה לא נוח, לא נוח להגן ככה, לא נוח שחק ככה. מאוד מונוטוני, שאתה עושה הגנה, עושה סוג של קאונטר ואז יורה לו לראש, לא יודע, מאוד, הרבה דברים מאוד מונוטונים. הכפפה הזאת שהיא סופר אובר פאוור, מרים כל דבר, זורק אותו לקיר, נגמר, מה? לא יודע, הקומבט היה מאוד, הרגיש לי מאוד לא מאוזן. והוא משחק טוב, כאילו אם אתם מגיעים לסוף שלו וזה, אתם אומרים אוקיי, הוא סבבה, הוא לא, אתם יודעים, אפילו לא טוב, הוא סבבה, אבל זה לא מה שציפינו, כן? בוא נגיד שכל מי שגיימר שאוהב את הדברים ואת התחום הזה, הוא ציפה לאיזה משהו באמת באמת מטורף, וזה לא קרה, וזה מאוד ירזב הרבה אנשים כגון אני, ווואלה בסה, כי אני רציתי שקליסטו פרוטוקול יהיה באמת משחק מוצלח, ואומנם הוא נראה באמת מעולה מבחינה גרפית, העיצוב שלבים שלו די דומה, טוב זה בכל זאת כלא, זה אמור להיות די דומה, אבל עדיין אני חושב שהם לא נגעו, הם לא תפסו את השחקנים בשום צורה, והוא מרגיש כל כך בנאלי. היום כשאני מסתכל עליו שוב אני אומר אוי ואבוי, כאילו אוי ואבוי, אני מחזיק את הראש ואז אני רואה Dead Space ואני אומר וואו וואו וואו, איזה הבדל, איזה הבדל, כל כך הבדל כל כך גדול באמת. וזהו, ואני אסכם את זה ואני אגיד שאני חושב שקליסטו פרוטוקול יכל להיות אחד המשחקים הכי גדולים שיצאו אם הוא היה קצת יותר נאמן להיות משחק באמת משחק יותר, ולא סרט עם ג'אמפ סקרים כאלה מאפנים וגיימפליי שהוא די לא מאוזן, ואני באמת מאוכזב, כי אני ממש בניתי על המשחק הזה ואפשר לראות בלייבים שלי שאני ממש ממש רציתי לשחק בו וליהנות ממנו, וברגע ששיחקתי בו לא באמת כזה נהניתי ממנו, ואפילו שחיקיתי לו בקוצר רוח וראיתי שאנשים די דורסים אותו בביקורות, אמרתי לא לא, זה סתם אנשים לא מבינים וזה, ואז שיחקתי והבנתי. אז זה הבאסה, לא קיבלתי Dead Space לסיקור לצערי, עד יונייטד, זה עליכם. חבר'ה, תודה רבה לכל מי שראה את הביקורת הזאת, נקרא לזה, בגלל שהיום אני לא יכול באמת לכתוב ביקורות כמו שצריך ולהוציא אותן בצורה מאוד מאוד זה, אז אני עושה אותן הכי טוב שאני יכול ככה, ובעצם תודה רבה לכל מי שצפה, תודה רבה לכל מי שאכפת לו מהדעה של קליסטו פרוטוקול. אני אישית נותן לקליסטו פרוטוקול
6.5-7, אני אקרא לזה, כי הוא משחק טוב, אבל הוא לא טוב כמו שאני רציתי שהוא יהיה, ואני כאילו לא, הוא כרגע, כיום לא ממליץ עליו. ואני חושב שגם לא יהיה משחק המשך, לדעתי. איך שהמשחק הזה כאילו יצא. וזהו. חבר'ה, תודה רבה לכל מי שצפה, ויאללה ביי.